נקודה ראשונה, כאשר עולם הבריאה משפיע לעולם היצירה, עושה זאת דרך זעיר אנפין, שעושה זיווג על מדרגת הרוח. נקודה הבאה. היינו יכולים לחשוב שהיות שמלכות דבריאה נמצאת למטה מזעיר אנפין דבריאה, אז גם היא תקבל את מדרגת הרוח. אולם אין הדבר כך. נקודה הבאה. גם מלכות דבריאה מקבלת את אור הבינה שעובר בדרך מעבר מזעיר אנפין דבריאה. נקודה הבאה. כן קורה בכל המדרגות, גם הפרטיות וגם הפרטי פרטיות, שכל המדרגות והבחינות השייכות לאותה מסגרת מקבלות את האור הכללי של אותה מסגרת, כל אחד. מקבלות את האור של אותה מסגרת, כל אחד בבחינתה. שאלות חזרה.